כן, מה הבאת לנו פה, סיוון? ושלך, נכון, את מרכיבה רובוטים בזמנך הפנוי? אני מרכיבה רובוטים בזמני הפנוי, ממש כמו בסרטים. אתה יודע, יש מצב שיבוא איזה יום והרובוטים האלה יעשו הכל עבורנו, ישחקו כדורגל, יכבו שריפות, ואפילו ממש בשבילך יפתחו לך את הבירה. נשמע כמו חלום? אולי לא. איתנו בנימין סגל וסימונה דיפורטו, תלמידים במגמת הרובוטיקה של בית הספר אורט בירושלים. בוקר טוב לשניכם. בוקר אור. אז אנחנו לא באמת בנינו את הרובוטים האלה, אלא אתם. מה בניתם? יש פה רובוט שאמור למלצר בזירה שמיועדת לו. הוא בא בדיוק בזמן, כי הוא יכול יש אוכל. הוא מזהה צלחת עם עיבוד תמונה והולך, לוקח אותה ומביא אותה לבן אדם שאמור להביא אותה. יש רובוט שאמור לשחק כדורגל, שזה הרובוט ההוא. לשחק כדורגל עם מי? עם עצמו? עם רובוטים. הם מזזים קצת? אתם יכולים להזיז אותם שזה יעשה לנו ממש בלגן על השולחן? אפשר להפעיל את זה, הוא אמור לכבות אש. כן? מה הוא אמור? לכבות אש. הוא מזהה אש בדירה ומחבר. זה הרובוט כבאי. רגע, אז גדעון הוא איש חשדן, הוא רוצה לראות את זה בפעולה. לא, אני מקווה שהוא גם יצליח. אני גם מקווה. במלוא הכושר, בבקשה. בוא נראה. זה מעניין מאוד. מעניין. אפילו במרחק כזה. איפה הרובוט? להפעיל. כיף. מה זה, יש לו חיישנים שם? יש לו חיישנים, הוא אמור לרוץ בזירה שמיועדת לו, אבל... כבאי של ממש. זה ממש אפשר לעשות. בוא נראה קודם כל שזה עובד. אתה יוצא מהבית, מפעיל אותו. כן. מפעיל אותו. וואו! זה יותר מדי מוקדם. תנוח. קיבלת מצלמה עוד רגע. הוא גם מכבד של השכנים. הוא זיהה עוד אורות. הוא מכבה את האש ומיד אחרי זה הורס את כל הבית ולא משאיר אותו על פינה. כמה זמן לקח לכם לבנות כל רובוט כזה? שנה, בעיקרון. בוא'נה, אל תכוון אותו רק אליי, כי נראה לי הוא לא בחשבון, הוא פשוט זיהה מלא אורות. רגע, אבל זה יחיד במינו, אין כזה דבר. זה שלכם, הרעיון כולו. הרעיון כולו, והאמת שזה כאילו תחרות שיש בחו"ל, תחרות בינלאומית, ואמרנו, אם אנחנו כבר צריכים לבנות משהו, אז נבנה משהו שייתן לנו משהו. מה עוד יש? יש, כמו שהיא אמרה, את הרובוט בירה. זה הרובוט שלי. זה בשבילו, זה יעבוד על כוס יין? רובוט ברמן. כן. והוא בעצם מכוונים אליו לייזר, הוא בא אליך, פותח בירה, שופך לכוס, בלי קצב. תשאיר אותו פה, אני רוצה אחרי זה... שתגידו, אתם באמת כבר מנסים את זה בבית? זאת אומרת, יושבים לכם כמו הפנדים על הקורסה והרובוטים משרתים אתכם, או שעדיין לא? עדיין לא. עכשיו רגע, זה נראה לי כמו המצאות ממש רציניות שאפשר למצוא להם שימוש פרקטי. אתם חושבים לעשות מזה כסף? הציעו לכם משהו? זה יכול להיכנס לשימוש מסחרי? בעיקרון לא הציעו לנו, כי פיתחנו את זה יותר לתחרויות, השתתפנו בתחרויות בחו"ל, אבל כן, זה אפשרי. אני חושב שגדעון זיהה הזדמנות עסקית. אני אומר שלא ירחק היום, בתוכנית כזאת למשל, לא צריכים מראיינים כמונו. נכון. ישבו פה רובוטים, כך או כך אנחנו מחריבים הכל. והכל יהיה מאוד מדויק כזה. אבל הנה, אני רואה שיש לכם כאן גם גביעים ופרסים, אז כנראה שהתרשמו מכם בתחרויות. עד כמה זה קשה, זה מסובך לבנות רובוט? כי על פי מה שאתם מתארים פה זה... כזה דבר למשל, יש פה מיליון חלקים, מה זה? זה דורש הרבה, כאילו, יש לך גם מכניקה, גם תכנות, גם אלקטרוניקה להבין. והכל פרי דמיונכם הקודח. כן. טוב, שיהיה רק בהצלחה, יש עוד לאן לשאוף, יש עוד תחרות או שכבר זכיתם בהכל? זכינו ברובם. ברובם. ומה תרצו לעשות שתהיו גדולים? לבנות דברים יותר, בוא נגיד, תעשייתיים. פרקטיים. כמו שאומרים, יותר כסף, יותר... בבקשה, קיבלת את התשובה. תודה רבה לשניכם, שיהיה הרבה בהצלחה. לחייכם. תודה. תודה.